אם בגלל שכל הזמן שמים להם טובים מול העיניים, הם לומדים רק מטובים. כן. אבל אם תיקח ילד, הנה, אנחנו מדברים על ילדים עם רבקה, ואת תלמד אותו טובים. תלמד אותו ישר לחוש את המוסיקה לאלתר, בלי לדעת טובים, הוא יהיה הרבה יותר יצירתי. ואת האלתור הזה את יכולה ללמד היום אחרים? כן. האלתור זו דרך חיים. זה לא מיומנות רק של מוסיקה או של משהו בחיים. זה צורת חשיבה. גם להיות אומן או מוזיקאי זה דרך חיים. זה לא לצאת לעבודה ב-8 לחזור ב-2 לשכוח. כל היום המוזיקה בראש, כל היום החשיבה לאלתור ועל יצירתיות היא בראש שלך. אני חושבת שמה שאני מלמדת היום, כי כשחזרתי לארץ אחרי הלימודים שלי, החלטתי שאני רוצה להביא את החשיבה הזאת גם החוצה. לעולם אחר, לעולם המסחרי, לעולם ההייטק, לעולם של החברות והארגונים. ומה את מלמדת שם? שם אני מלמדת איך להוציא ממך את הפחדים ואת החסמים ולהיות מחובר לפאשן שלך. איך? אוקיי. הנה, אז אנחנו נדבר על משהו קונקרטי של איך. הרבה מאוד אנשים, אני רואה אותם, הולכים לעבודה וגם מנהלים בכירים, זה לא רק עובדים. והם מאוד מרוכזים במה צריך לעשות היום. יש להם רשימות, אפילו אנשים מתחילים את הבוקר עם רשימות, מה אני צריך להספיק היום, אני צריך לעשות את זה ולהתקשר להוא ולכתוב את המכתב הזה ו... המון צריך. מעטים הולכים למעגל הבא אחרי הצריך, וזה הרוצה. מה אני רוצה לעשות היום? אני ניגשת למעגל הנוסף לאחר מכן, שזה החלום. מה אני חולם לעשות? מה החלום שלי בכלל? אני נכנס לסופר היום, אני אומרת, מה החלום שלי שהסופר יהיה בעוד 20 שנה? איך אני רוצה שישרתו אותי בסופר? אני נכנס למונית, אני אומרת, מה החלום שלי במונית? לי יש חלום להיכנס למונית, למשל, שלי אינטרנט. שאני אגרש באינטרנט, שיחכה לי בקבוק מים מינרליים, שיחכה לי קורסת מסאז'. אבל זה תחנה אחת. כן, הלו, כדור הארץ לאורי. כן, מחר בבוקר אנחנו עושים את זה, זה לא בעיה, זה סטארט-אפ אמיתי. בסדר, נגיד שאת מצליחה ללמד אנשים להתחבר לחלומות שלהם, למה זה הופך אותם ליותר יצירתיים? כי אני חושבת שכל אדם מאוד יצירתי, להיות יצירתי זה לא להיות מוזיקאי, פסנתרן, אומן, צייר, זה להיות מחובר, וזאת ההגדרה שלי אישית ליצירתיות, זה להיות מחובר ליצר. יצירתיות ויצר זה אותו שורש. יצירה, יציר, כן? מעצם טבעך כיציר ויצור, יש לך יצר. זה לא ללמד אותך להיות יצירתי, זה ללמד לך להעיף את המחסומים בדרך להכרת היצירתיות שלך. אז את אומרת, דרך אחת להעיף את המחסומים זה כל הזמן להיזכר בחלומות שלך, או לחשוב מה החלום שלך לגבי כל דבר בחיים שלך? גם, אבל לא רק. עוד דרך חזקה מאוד להתחבר ליצר שלך, זה להשתובב. אני עובדת עם הרבה מנהלים איך להשתובב. שובב? כן, לשון שובב. איך לחזור להרגיש ילד, הסקרנות, ההתחדשות, הראשוניות, להגיד מה שאתה רוצה להגיד. הרבה פעמים אני שומרים לי, שמי הייתי חייב להגיד, וזה פספסתי, לא אמרתי לו. לשאול שאלות. לשאול שאלות, יפה, להיות עושה. ולא לקבל הכל כמובן מאליו. אבל איך את גורמת, למשל, לחבורת מנהלים מעונבים להשתובב? אוקיי, בואי, ניקח תרגיל. שמים להם בלונדינים באמצע, סוגרים להשתובבים. באמת? גברים? לא תמיד. אישה באמצע בלונדינית, מתחיל להשתובב. כן, אתה בעניינים כאלה? לא, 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 אני לא. לא, תמחקו את זה, תעשו כך. אני אגיד לך, הסוד בעיניי הוא לעבוד בשלושה רבדים. הרובד הראשון זה לקחת אנשים ולגרום להם לצאת מהקופסה. על ידי המון המון תרגילים חווייתיים. כמו מה? אחד מהם, בוא נלך לעשות תרגיל תכלס. תנסי לדבר. וזה מאוד קשה, כי זה יוצר מצב של לעבור מהעונה הימנית לעונה השמאלית של המוח באונליין. נסי לדבר מילה עברית, מילה אנגלית. גוד בוקר, אני happy to להגיע today לכאן, כן? להתחיל לדבר עכשיו, זה משהו קורה במוח. כשאתה מתחיל לעשות תרגילים כאלה, או למשל עוד תרגיל מקסים, שכל אחד יכול לעשות עם בן זוג או עם חבר, קחו דף נייר, קחו ספר, אחד מכם כבן זוג, אם נעשה את זה ככה, אני אבקש ממך לקחת דף נייר, כן. אני אקרא לך קטע, את תכתבי מה שאני אומרת לך, אבל בשגיאות כתיב בכוונה. זה רצח. עכשיו, זה באמת רצח. ואונליין, אני מלחיצה אותך, כי אני גורמת לך לאלתר, אני גורמת לך לשבור דפוסים בזמן אמת, ואני גורמת לך להמציא חדשים גם בזמן אמת, כי את לא רק כותבת מילה לא נכון, את ממציאה, את המציאה דפוס חדש. כן. מעניין. כן, אה? אז זה חלק ראשון שאני עושה עם הרבה מנהלים, זה רק שתי דוגמאות לעשרות תרגילים שמוציאות אותך מהקופסה וגורמות לך להשתובב ולצאת עם פרדיגמות. דרך אגב, זה תרגיל קשה מאוד, כי רוב האנשים עם השגיאות כתיב, הם שואלים אותם כמה אפשר לעשות שגיאות המילה אם. אז רוב האנשים אומרים 3, עין, ה, י.
דיסגרפים, אבל עושים את זה חופשי. חופשי. כן, דיסלקטים הם הכי יצירתיים. דרך אגב, מגלים היום שדיסלקטים אנשים מאוד יצירתיים, זה יהיה מעניין אותי לשמוע מרבקה אחר כך על הנושא הזה, אם תרצי. אבל מה שחזק זה שהמילה אם, את יכולה לכתוב אותה באין ספור שגיאות. את יכולה לעשות א', י', מ' רגילה. את יכולה לכתוב י', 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 מ', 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 סופית. את יכולה לעשות מלא דברים. את יכולה לכתוב בכלל למה י'. מבחינתי סימה שבא לך. למה אנשים תקועים רק ב-A-I-N-H? כי ככה הם מתפקדים בחיים כשהם בתוך המסגרת. אני חייבת לאלתר פה פרסומות קצרות. כן. ועוד מעט אנחנו ממשיכים גם עם אורי. וגם עם איך מפתחים למידה עצמאית אצל הילדים שלנו, ושוב ייגע בי פה איתי. אנחנו פרסומות וחוזרים. שניצלוני תירס קסומים ושניצלוני ירקות מחושפים. תבעול. חזרנו אליכם, אנחנו ממשיכים, התחלנו את הבוקר הזה עם דוקטור אורית וולף, שהיא בגיל 6 כבר התחילה לנגן על פסנתר, ובאמת הפכה להיות פסנתרנית בינלאומית שמופיעה בבתי מלוכה ברחבי העולם. היום היא מלמדת יצירתיות מתוך הניסיון האישי שלה, יצירתיות ואילתור שחשובים לכל מיני תחומים בחיים שלנו, והתחלנו לעבוד על כמה רעיונות כאלה ותרגילים איך משנים דפוסים במוח. מי האנשים שהכי קשה להוציא מהם את המסגרת? המנהלים שעובדים 20 שנה כבר. אני כשהרבה פעמים רואה מנהלים, ואני שואלת את עצמי בלב, האם הם מנהלים 20 שנה, או האם מנהלים שנה כפול 20? כי יש אנשים שעושים טוב את העבודה שנה אחת, ופשוט משחזרים את עצמם 20 שנה. כן. ובמוסיקה, והנה כאן מה שאני לוקחת מהמוסיקה הרבה פעמים לארגונים ולעסקים, לחברות שאני עובדת איתם, זה איך בעצם כל פעם לגשת ליצירה אחרת. הרי הסיבה שאת הולכת וקונה היום את הסימפוניה החמישית של בטהובן, ואת בוחרת ביצוע מבין מאות ביצועים שכבר הקליטו בעולם, שאת רוצה ביצוע שנותן לך אדג' חדש, חידוש מרתק, אינטרפטציה אחרת. כמו בכל מוצר. נכון, בדיוק, שנותן לך איזה ערך מוסף אחר. כן, ואגב, הרבה פעמים ההמצאות היצירתיות האלה, החידוש הקטן הזה שמוסיפים, נכון. אתה שואל את עצמך, איך לא חשבו על זה קודם? נכון. זה כל כך... מובן מאליו. זה פה, ברור. הדברים היפים בחיים האלה שהם מתחת לעיניים שלך, ואתה לא מספיק... אתה לא רואה אותם, אתה פשוט לא רואה אותם. השאלה היא כמה תרגולים כאלה צריך לעשות כדי באמת לשנות דפוסי חשיבה. אוקיי, אז באמת היינו בשיחה לפני הפרסומות. אז השלב הראשון באמת להוציא את הבן אדם לשבירת דפוסי חשיבה, להוציא את עצמו מפרדיגמות על ידי שורת תרגילים של השתובבות מוחית אדירה. החלק השני זה לתת לו סל כלים של אסטרטגיות וטקטיקות שגורמות לו לחשוב אבסורדי. איך לקחת בעיה ולהסתגר אליה בשיטת האבסורד? איך לקחת בעיה ולראות אותה בשיטת האקסטרה? מה האקסטרה שלנו בחיים בכלל? אני הרבה פעמים שואלת את עצמי וגם את המנהלים שעומדים מולי, מה האקסטרה שאני מביאה? גם לעולם של המוסיקה, גם לעולם של החדשנות, של השיווק. את יודעת, הלכתי לבנק, משהו קטן אבל גאוני ומקסים. ואני בקושי באה לבנק, אבל הלכתי סוף סוף לסדר כמה סידורים, ועזרה הבנקאי שלי אומר לי, את רוצה לשתות משהו? אמרתי לו, כן. אמר לי, מה את רוצה? חם? קר. הייתי אז בריון, חודש תשיעי, בקושי הגעתי. והוא אומר לי, שנייה, אני כבר חוזר. יצא החוצה. ואני אומרת, למה הוא מתעכב? חוזר לי עם מיץ גזר. אני השתגעתי, עזרה קיבל כרגע קידום. אני השתגעתי להיות, בלה, מיץ גזר? זאת אומרת, זה לא יאומן. הבן אדם עשה את האקסטרה, עכשיו כמה עלה לו? איך הוא קנה את עולמי? ב-12 שקלים? את VIP בבנק, אה? הלוואי הייתי VIP. לא קנו לי אף פעם מיץ גזר. אבל איזאת חוויה, אני אומרת, שוב, אם כל אחד יחשוב, מה מיץ גזר שהוא נותן לעולם? מה אני נותן את האקסטרה שיזכרו אותי? איך אני משאיר חותם? איך אני משאיר חוויה? כן. בכלל, אם אני מסתכלת על מה שאני עובדת עם ארגונים, מה יוצא מכל האסטרטגיות והטקטיקות והחדשנות והשיווק, זה איך להשאיר אחריך, בין אם אתה אדם או חברה, חוויה. מעניין. נדמה לי שקיבלנו נקודות למחשבה. יאללה. אני ממש... אבל אני רוצה עכשיו, רבקה, תודה רבה, אורית, תודה רבה. כל הסיפור הזה, שאת תנתחי את אורית, שההורים שלה הרשו לה, לא ללכת לבית ספר לפחות פעם בשבוע, ועדיין היא יושבת פה דוקטורית. אז אני רוצה להגיד שקודם כל זה לא, פעם בשבוע זה לא נורא. דרך אגב, אני גם רואה שהיא מאוד מאוד לומדת עצמאית, יש לה אחריות. והיא לקחה את עצמה כמה צעדים קדימה בגיל מאוד מאוד צעיר, וזה נורא תלוי אופי דרך אגב. כלומר, לא כולם כמו אורית, ולא כן. כולם מהמקום הזה. למה יש כאלה שהם יודעים לשבת, שלא צריך לרדוף אחריהם, שהם חוזרים הביתה עם התיק ומוצאים וביומן הכל מסודר? יפה.